הלכות לשון הרע על פי ספר החפץ חיים, כלל ח', סעיף י"א. וגם אין חילוק באיסורו בין אם הסיפור היה לפני אנשים שאינם קרוביו של האיש שהוא מספר עליו או לפני קרוביו, ואפילו אח על אחיו אצל אביו, גם כן לשון הרע גמורה היא, ואפילו אם הוא מכוון בסיפור כדי שקרוביו יוכיחו על זה גם כן אסור. דהיה לו להוכיחו תחילה בינו לבין עצמו, ולא ללך תכף ולספר קלונו. אם לא שהוא משער שתוכחתו לא תועיל לו, אז מותר. כאן החפץ חיים חוזר על מה שדיברנו בשיעורים הקודמים, שאיסור לשון הרע נאמר בין על רחוקים וגם על קרובים. ואין לנו לחשוב שאולי אם זה קרובים שלנו אז נסתדר איתם, נעביר את זה. אלא גם על האח שלנו, האחות שלנו, דודים, דודות, זה גם כן בכלל לשון הרע. ולכן, אדם לפעמים מוצא את עצמו בסיטואציה שהוא בא לאבא שלו ומספר לו על אח שלו. מי יתיר לך? זה אסור, זה בכלל לשון הרע. אלא אם כן יש פה תועלת, ואתה יודע בעצמך שאחיך לא ישמע ממך, אלא רק מאבא שלך, זה עניין אחר. זה כבר דין שנקרא לתועלת שזה מותר. אבל באופן כללי, ללכת ולומר ולהעביר כרוכל את הדברים מאבא שלך לאחיך או להפך, זה בוודאי אסור. צריך מאוד להיזהר בקן המשפחתי, לפעמים מילה אחת שוברת והורסת את הקן, ועד שהקן ייבנה מחדש ויחזירו את היונים, ייקח הרבה זמן. סעיף י"ב, ודע עוד, דאיסור לשון הרע הוא אפילו אם מגנה אותו בפני ישראל, וכל שכן אם מגנה הוא בפני נוכרים, דאבונו גדול הרבה יותר, כי מלבד שהוא מבזק כבוד ישראל ומחלל כבוד שמיים על ידי זה, עוד הוא גורם בזה רעה רבה לחברו. כי אם יספר על חברו בפני ישראל עניין גנות, לא יחליט תכף לדבריו. אבל אם יספר על ישראל בפני נוכרי, שהישראל הזה הוא רמאי, הוא מענה לבריות וכיוצא בזה, יחליט תכף לזה ויפרסם דבר זה בפני כל, ויסובב לו הזק וצער מזה. וכל שכן, אם הוא הולך ומלשין על ישראל בפני נוכרים, בוודאי אבונו גדול מנסו. כי הוא נכנס על ידי זה בכלל המלשינים, ודינו שווה לאפיקורוס והכופרים בתורה ובתחיית המתים, שגיהינום קלה והם אינם קלים, כמו ששנינו במסכת ראש השנה. על כן צריך כל איש ישראל לשמור את עצמו מזה עד מאוד, ומי שעובר על זה והולך ומלשין על ישראל בפניהם, הרי הוא כאילו חרף וגידף והרים יד בתורת משה רבנו עליו השלום, וכמו שנפסק בחושן משפט, סימן חבב. כאן מסכם לנו החפץ חיים את האיסור החמור של לשון הרע בפני יהודי, אבל חמור מכל בפני גוי. כי בפני יהודי, ובפרט אם זה יהודי שומר מצוות, אז הוא יתחיל לשנן את כל מה שלמדנו בחפץ חיים. לדון את כל אחד לקו זכות, לראות את הנקודות הטובות בשני וכו'. גוי ששומע לשון הרע על יהודי זה אוכל בשבילו. הוא גם שמע הגנות, גם על השני, ובפרט שמדובר על יהודי, בשבילו זה דבר גדול. ובפרט אם הוא אדם שיש לו קשרים ועניינים, והוא יכול לגרום נזק, אז מי שגרם את הנזק זה אתה בעצמך, שהלכת וסיפרת ולא חשבת ולא שקלת בלשונך אילו מילים להוציא ואילו לא. ולכן כתוצאה מאי שמירת הפה נגרם מה שנגרם. לכן צריך מאוד להיזהר לא לדבר לשון הרע על אף אדם ובפני אף אדם ובפרט לא בפני גוי, שאז הנזקים גדולים יותר. ועתה נבאר דין קבלת לשון הרע. עניין קבלת לשון הרע שהזהירה לנו התורה מזה, כאן החפץ חיים חוזר למה שראינו למעלה רק בקיצור, מה זה לא לקבל לשון הרע. דהיינו שלא להאמין בלב שהדבר אמת, אין צורך לנו להעריך ולבאר את מהותו של המקבל ואת האיש שהוא מקבל עליו, כי כמעט לא נמצא בו חילוק. אלא כלל הדברים בקיצור הוא כך, כל איש ישראל מצווה שלא לקבל לשון הרע על שום אדם מישראל, חוץ מעל אפיקורסים ומלשינים וכיוצא באלו, אותם שיצאו מכלל עמיתיך. סיכומם של דברים, אל תקבל ואל תאמין על שום אדם מה שאתה שומע. אם זה אדם
שהוא מוגדר כאדם שכופר באלוקים, כופר בתורה שבכתב או בתורה שבעל פה, או אפילו בפסוק אחד, מותר לך לדבר לשון הרע. אבל תשים לב שהוא לא עונה להגדרה הלכתית תינוק שנשבע. כאשר הוא עונה להגדרה הלכתית של תינוק שנשבע, משתנים הכללים. מהו תינוק שנשבע? תשאל את הרב. היות ויש בזה הרבה כללים הלכתיים ושאינם הלכתיים, מהו ההגדרה של תינוק שנשבע. מי שירצה לראות את מראי המקומות, יראה את הרמב״ם בהלכות ממרים, פרק ג' הלכה ג', הרדב"ז שם במקום, וכמובן פוסקי זמננו שמדברים ובעיקר על העניין של אדם מחלל שבת בפרסיה שרוצה להוציא ידי חובה קידוש את בני משפחתו, שם הפוסקים מעריכים בכל העניין הזה של גדרי מחלל שבת בפרסיה, תינוק שנשבע, שם מציינים הפוסקים את דברי החזון איש הידועים, וכן את שאר הפוסקים המדברים בעניין הכל כך חמור של מחלל שבת בפרסיה, אם דינו כגוי או לא בתינוק שנשבע. על כל פנים, לשים לב שאכן אותו אדם שמדברים עליו לשון הרע, הוא באמת עונה להגדרה של אפיקורוס, והוא גם לא תינוק שנשבע. לכן, צריך מאוד מאוד לשים לב לעניין הזה שלא להאמין לכל מה שאנחנו שומעים. הסברנו כבר פעם בשם הגאון רב אהרון קוטלר זצ"ל, בפתיחה לספר משנת רב אהרון במסכת נדרים, שהוא מסביר את ההלכה לא לקבל, אל תקבל לשון הרע. שואל הרב, מה הפירוש לא לקבל לשון הרע? הרי שמעתי, הדברים חלחלו לי. והראיה, שאם עד היום הייתי עושה איתו עסקים, היום אני לא רוצה לעשות איתו עסקים. למה? כי מה ששמעתי עליו כבר חלחל בתוך תוכי. אז מה הפירוש אני לא מקבל לשון הרע? אלא מסביר הרב כך. כל דבר אפשר להעמיד אותו ולראות אותו בשני צדדים, בשני מבטים. אני לא מקבל פירושו של דבר, אני לא מקבל את הדברים כמו שאתה העמדת והצגת אותם, אלא אני יכול להסתכל גם על הצד השני. לכל מטבע יש שני צדדים. בכל ספר יש את הצד של הכריכה שכתוב מה שכתוב, ויש את פנים הספר שכתוב דברים אחרים. השאלה מאיזה צד מסתכלים. גם כאשר אני שומע דברים על השני, אפשר לראות אותם משני היבטים, משני כיוונים. אתה תבחר מאיזה כיוון להסתכל. מעשיך יקרבוך ומעשיך ירחקוך. ולכן מחובתך לא להאמין ברגע אחד למה שאתה שומע. סעיף י' וזה הסעיף שחותם לנו את כלל ח', גם אין חילוק באיסור קבלת לשון הרע, בין אם הוא שומע מאנשים אחרים, או מאביו ואימו ואנשי ביתו, ויותר מזה מצינו בתנא דבליהו פרק כ"א, שאם רואה אדם לאביו ולאימו, שמדברים דברים יתרים, הוא רואה שאבא ואמא שלו החליטו לבחור להיות מאותם אלו שלא מפסיקים לדבר, כגון לשון הרע וכדומה. הם מדברים על ההוא ועל ההוא, ופתאום מוצא את עצמו פשוט מעורה בפרטי פרטים על כל אחד ואחד. לבד שמוזר שלא לקבל דבריהם, גם אם זה ההורים שלו, אסור לו לקבל ולהאמין למה שהוא שומע. אלא הוא צריך גם כן למנוע אותם מזה, ויזהר שיהיה זה בדרך כבוד. גם בהלכות כיבוד אביהם, בסימן רשמם, בחלק יורה דעה, כותב השולחן ערוך, בוודאי שאסור לך לעבור על איסור בשביל כבוד ההורים שלך. למה? שאתה והם מחויבים בכבודו של אלוקים. אז אתה בוודאי לא יכול לשמוע להם בדברים האסורים. אלא תסביר להם בנחת ובכבוד להיזהר מאיסור לשון הרע. בצורה מכובדת שלא תפגע בהם, וכך תרוויח גם שהם לא ייכשלו. ואם החריש להם, שתק, שמע את הדברים ושתק, נענש הוא והם עבור זה בעונש גדול. גם הוא וגם הם באותו עונש של לשון הרע. ואמרינן במסכת שבת, כי מי שיש לו למחות באנשי ביתו, נתפס לעתיד לבוא על אנשי ביתו. מי שיש לו אפשרות למנוע את קרוביו, את משפחתו, מאיסור מסוים ולא עושה, זה תלוי בו. הוא לוקה בשביל כולם. על כן יהיה אדם רגיל תמיד בביתו, להוכיח בעניינים אלו, ורק בלשון רכה, תוכיח, אבל בעדינות, בסבלנות, כדי שהדברים יתקבלו, ולהציע לפניהם את גודל העונש, שיהיה עבור זה לעתיד לבוא, וגודל השכר למי שנזהר מזה. וביותר,
ייזהר בעצמו לעולם שלא ישמעו אנשי הבית מפיו שום דברי גנאי על חברו. כי אם הוא בעצמו יעבור על זה, לבד האיסור בעצמו הוא גם כן קלקול גדול לעניין זה, כי שוב לא יהיה לו שום פתחון פה למנוע אותה מזה. ועל פי הרוב, תלויה הנהגת אנשי הבית בעניינים כאלו אחר הנהגת בעל הבית בעצמו. על כן צריך בעצמו להיזהר בזה עד מאוד, ויהיה לו טוב בזה ובבא. אדם רוצה להוכיח, אומר החפץ חיים, דוגמה אישית. אם אתה לקוי בלשון הרע, לא יקבלו ממך. לכן אתה קודם כל צריך להיות נאה דורש, נאה מקיים. קודם כל תקיים בעצמך התרחקות מוחלטת מעניינים של לשון הרע, יקבלו ממך, כי אתה תהיה בשבילהם דמות ודוגמה של אדם שנזהר בלשונו. לכן, הוכח תוכיח את בני משפחתך הקרובים אליך, כדי שלא תישא עליהם חטא, ובהחלט תוכיח אותם בצורה עדינה ומתקבלת על הדעת, והכי חשוב, שאתה בעצמך תהיה דוגמה ותיזהר חלילה לא לגרום שאתה מצד אחד תוכיח ותדבר, הדברים שלך לא יתקבלו. יהי רצון שלא נבוש, לא נקלם, לא ניכשל, לעולם ועד, אמן ואמן.